שלום לכולם. אהלן. ברוכים הבאים לעצמנו, נראה לי. אנחנו מושב הפוסטרים הקלאסי שקיבל השנה את השם הסקסי קוקטייל קצר ונורא. תראי, תכף יבואו מישהו עם מגע של קוקטייל. זהו, לרגע חשבתי להביא את זה בקבוק. טוב, אז נשאר בלי פוסטרים, רק קוקטייל קצר ונורא. יש לנו היום שש הצגות שונות של שישה פוסטרים, וזה אומר שיש כמה קווים שאפשר למצוא שמחברים, אבל הקו המרכזי שיחבר את העבודות זה המאמץ שלכם להישאר בגבולות ה-10 דקות. אני אעזור לכם עם זה. והעבודה הראשונה שאנחנו נראה, כשקרן תפסיק להפריע לנו, מדברת על חידה שכולנו מנסים לפצח. איך אפשר לדעת מה לומדים באמת מבינים? ואם למידה המשמעותית היא כזו שנשארת לאורך זמן ויכולה גם לעבור בין הקשרים, אז איך אנחנו יכולים לדעת שהיא באמת קורית? תציג לנו את זה דוקטור אילנה רב, נכון? היית נראית אחרת בתמונה. אילנה עמיתת מחקר בפקולטה לחינוך ובמרכז לקידום הלמידה וההוראה בטכניון, והמחקר שלה מחבר במדעי הלמידה ופסיכולוגיה קוגניטיבית לבין מחקר יישומי של למידה והוראה בלימודי מדעים והנדסה. יאללה, איתך. מקליטים? היי, מה העניינים? בסדר? הגעתם עד עכשיו, אז ברכות. הגענו רק עכשיו, אני הגעתי מזמן. אז ככה, אני אספר לכם ב-10 דקות הבאות על פרויקט מחקר שיש לי ושותפים שלי פה, פרופסור אדם שוורץ מהפקולטה להנדסת חשמל ומחשבים, ופרופסור עידו רול מהפקולטה לחינוך, שבעצם מתעסק בנושא הזה של איך מודדים למידה משמעותית, איך מגדירים למידה משמעותית וכל מיני דברים כאלה. אז קודם כל, איך מגדירים למידה משמעותית? אנחנו נצמדנו להגדרה של איזה מושג שנקרא Robust Learning, שמאיזה מאמר, מ-2015, מאמר מאוד נחמד, לא משהו מאוד ממצא, תכף את הרפרנס. אז בעצם זאת למידה שאפשר, שהיא נשארת לאורך זמן. זאת אומרת, זה לא איזה זבנג ושכחתי, גם אם אני אמדוד חצי שנה אחרי, אני עדיין נמצא איזה טרייס ללמידה שקרתה. למידה שאפשר לראות גם בהקשרים שונים מהקשרים שבהם הם נלמדו. ולמידה, זה נקרא הכנה, כאילו למידה עתידית. זאת אומרת, משהו שלמדתי עכשיו מכין אותי בעצם טוב יותר לדברים שעוד לא למדתי, אבל אני אמורה ללמוד בהמשך. ואלה שני מאמרים באמת מומלצים בחום, מסטנפורד ומקרנגי מלון. אוקיי, עכשיו נדבר קצת על הערכות למידה, אוקיי? אז יש מה זה למידה משמעותית, לפחות לפי ההגדרה הזאת, ואיך אנחנו מודדים את הדבר הזה. אז בגדול, ואם אנחנו נורא אופטימיים, הערכות למידה אמורות לשקף מה הסטודנטים לומדים יודעים, נכון? בסוף איזושהי יחידת לימוד, זאת אומרת, משהו עם התחלה, אמצע וסוף, הם לומדים, אמורים לדעת. והערכות למידה שהן ערכות טובות, זאת אומרת, יש הערכות למידה ויש הערכות למידה טובות, לא כל הערכות למידה. הן מערכות למידה טובות, משקפות בעצם את הפיט הזה בין מה שמישהו כביכול למד למה שמישהו יודע להדגים בסוף היחידת לימוד הזאת. So far, so good. סבב, תעצרו אותי, אפילו זה 10 דקות, אני מבטיחה לרוץ. עכשיו, הקטע בהערכות למידה, לפחות בצורה האופטימלית שלהן, ואני קצת אופטימית פה, זה שהן בעצם נותנות פידבק בכל מיני רמות, אם בוחרים להסתכל עליהן ככה. הן נותנות פידבק למי שלומד. אני יודעת, אני לא יודעת, איפה חסר לי, מה היה לי קשה. למי שבעצם מעצב את החוויית למידה, למרצים, טכנופדגוגים וכל הדברים האלה. הקורס, סטודנטים יודעים בסוף מה שהם אמורים לדעת? אולי לימדתי אותם פה ובחנתי אותם שם ויש חוסר הלימה. אז הערכות למידה אמורות לשקף את זה. אם יש לי 30% נכשלים, יש בעיה עם הקורס או יש בעיה עם הערכה? זה דברים שחשוב לתת עליהם את הדעת. התוכנית, למידה, אני מכשירה מהנדסים. בסוף הם יוצאים מהנדסים טובים. הפקולטה, האם אנחנו בתור פקולטה? משיגים את המטרות שלנו לבוגרים של הפקולטה, ובעצם זה הולך כאילו מהאינדיבידואל עד למוסד כולו,
שוב, אם בוחרים להסתכל על זה ככה, הרבה פעמים מבחנים זה זבנג וגמרנו. עשית קורס, סיימת, הלכת, הלך. ועכשיו אני אספר לכם קצת על המחקר הנוכחי. אני מראש אומרת לכם שאין לי דאטה להראות, בגלל זה רק פוסטר ולא על זה טוב. אוקס, אז בעצם אנחנו השתמשנו במשהו שנקרא בחינה מאבחנת, Diagnostic Assessment, כדי למדוד למידה משמעותית בלימודי מדעים והנדסה. אני אספר לכם קצת מה זה הכלי הזה, איך בונים אותו, מה חשוב לשים לב, דגשים. אני אספר לכם איך משתמשים בו בכל מיני הקשרים, זאת אומרת, זה מקור מידע בכמה רזולוציות, כמו שהזכרתי קודם. ואז אני אספר לכם מה השלב הבא במחקר שעוד לא הגענו. שאלה, ההערכה היא רק באמצעות מבחן? משחקים זה, ותכף אני... אבל כן, בגדול כן, אבל זה לא סתם מבחן. אוקיי. אז מה זאת בחינה מאבחנת? אני בעצם אראה לכם פה את כל המערך מחקר שלנו, אוקיי? אז בחלק הזה, זה מסלול של סטודנט, אוקיי? או סטודנטית, בפקולטה להנדסת חשמל. יש קורסי קדם, שלושה קורסי קדם, תורת המעגלים, משוואות כאלה ומשוואות כאלה. הם מתחילים שם מתישהו, והם מתקדמים, מתקדמים, מתקדמים. זה קרה בסמסטרים קודמים. בסמסטר הנוכחי הם לומדים קורס שנקרא אותות ומערכות, אוקיי? הקורס אותות ומערכות הוא קורס המשך לקורסים האלה. אם מגיעים לאותות ומערכות בלי לדעת את הדברים האלה, מגיעים בחוסר. עכשיו מה שאנחנו עשינו, וזה בעיקר פרופסור אדם שוורץ מאוד דחף, כאילו זה מאוד בער לו, כי הוא המרצה של אותות ומערכות, זה בעצם לדעת עם מה הסטודנטים, סטודנטיות שלו, יושבים בכיתה. כשהם רק נכנסים, מה הם יודעים? יש את ההנחה הזאת שאם עשיתם קורס קדם, אתם גם יודעים מה למדתם. ההנחה הזאת לא תמיד מתקיימת. ובעצם ה-Diagnostic Assessment הזה, זה מבחן שנותנים בתחילת סמסטר על מושגים ועל כל מיני דברים שאמורים כבר לדעת ממקודם. זאת אומרת, למדתי על משוואות דיפרנציאליות רגילות, האם אני יודעת בתחילת הקורס הבא, מה המשוואות דיפרנציאליות רגילות? אני באופן אישי לא יודעת, כי אני לא מהנדסת חשמל ולא מתמטיקאית, אבל זה לא אומר שאני לא יכולה לחקור את זה. עכשיו, המבחן הזה שנותנים אותו בתחילת הסמסטר, על חומר של סמסטרים קודמים, נותן לנו שלוש רמות של משוב. א', הסטודנטים אומרים להם, שבוע ראשון של סמסטר, יש מבחן במודל, תעשו אותו. אין ציון, אתם מקבלים משוב, מי שישלים את המבחן מקבל נקודה מגן לציון הסופי. זאת אומרת, זה מאוד low stakes. זה לא שאם הם לא זוכרים כלום, זה דופק להם את הציון הלאה. זה לגמרי בשבילם. המבחן מחולק לפי נושאים, ואז אחרי זה הם יכולים לדעת, בונה, לא היה לי מושג בשאלה ג' על זה וזה וזה, לפני שהקורס מתחיל, כדאי שאני ירענו את הנושא הזה. למרצה של הקורס המשך, זה אומר, מה הרמה של הכיתה? איזה נושאים הם יודעים? איזה נושאים הם לא יודעים? איפה הוא צודק שהוא עניין כשהם יודעים הכל ואיפה הוא טועה? ולמרצים של הקורסים הקודמים, זה גם נתן משוב, כי בעצם הם יודעים בטווח של בין שלושה חודשים לאפילו שנה, מה נשאר אצל הסטודנטים כשהם מסיימים. עכשיו איך ה... אני שנייה קופצת פה. איך זה נראה, אוקיי? אני אחזור אחורה אחרי זה. שאלה שנראית ככה, כן? Multiple choice במודל, לא מאוד מסובך טכנית, אבל כל משיח בעצם יושב על חוסר הבנה אחרת, אוקיי? ומה שאני עושה עם זה אחרי זה, אני מקבלת את כל התשובות של הסטודנטים, ואני מחזירה לאדם או למרצה הרלוונטי, output כזה, ואני אומרת לו, תשמע, על השאלה בנושא הזה והזה, שכאמור אין לי מושג מהי, כמעט 70% מהסטודנטים שלך יודעים את התשובה. אתה יכול להיות די בטוח שהנושא הזה בסדר ותרוץ עליו. אבל בנושא הזה, תשים לב, הירוק זה תשובה נכונה, כחול זה תשובות לא נכונה. פה תסתכל, רק 30% מכל ה-300 ומשהו איש שיושבים אצלך בכיתה יודעים את הדבר הזה. ולא רק זה, ה-70% האחרים, זה לא שכולם בחרו איזה משהו אחד. יש לך פה איזו מיסקונספציה מאוד רחבה, כי אלה חושבים שככה, ואלה חושבים שככה, ואלה חושבים שככה. אבל אתם מתקים גם עם המרצה של הקורס הקודם, האם כן. הוא ניסח את השאלה הזאת כמו שאתה לא נפלתי שאנחנו... פה בניסוחים ולא אז... בחוסר הידיעה? אוקיי. זאת שאלה ממש טובה, אוקיי? ברור. כי, כן, כי זה חלק מהתהליך וחלק מהאתגר גם. כי בעצם לבנות בחינה כזאת זה לא מובן מאליו. צריך לשבת עם האנשים שמלמדים את הקורסי קדם. קודם, סבבה.
קודם כל צריך, זאת התוכנית שלהם בהנדסת חשמל, כן? אז רק לאתר את הקורסי קדם, זה מסובך, אוקיי? אז צריך לאתר את הקורסי קדם, צריך לגשת למרצים, צריך לגייס שיתוף פעולה, צריך לבקש מהם לכתוב שאלות רלוונטיות. צריך להגדיר מה הנושאים שיהיו בבחינה. זה שהם לומדו במשוואות כאלה וכאלה, זה לא אומר שזה רלוונטי לאותות ומערכות. אז המרצים הרלוונטיים צריכים להגיד, זה רלוונטי, זה לא רלוונטי, זה כן, זה לא, זה מודל קופיטריה כזה. צריך לחבר שאלות שבודקות הבנה. לא מעניין אותי לבדוק שינון, לא מעניין אותי לבדוק נוסחאות, לא מעניין אותי להפיל אותם על חישובים. אני רוצה לראות, מבינים או לא מבינים, זה לא כזה פשוט לכתוב שאלות כאלה. צריך להסתכל על הבחינה עצמה. מה בודק הבנה, מה בודק יישום, יש שאלות שצריך להוריד כי הן לא רלוונטיות. מה שאמרתי קודם בעצם. צריך לבדוק את התוכן, האם כיסיתי את כל מה שרלוונטי, האם כיסיתי רק את מה שרלוונטי, האם התגנבו לי איזה דברים שהם עושים לי בלגן והם לא רלוונטיים. אם אפשר, ובמקרה יש יותר מבן אדם אחד שמבין את זה, אפשר לעשות על זה גם סטטיסטיקה והסכמה בין שופטים. וזה חלק שהוא גם לדעתי מאוד חשוב, שזה ברגע שיש כבר בחינה. לקחת את אחד המתרגלות, המתרגלים, להושיב אותם אחד על אחד ולהגיד להם, תפתרו את הבחינה בכל רם. לא כדי לבחון את הידע שלכם, אלא כדי לבחון את הבחינה. כי הרבה פעמים בן אדם שמחבר בחינה חושב שהכל נורא ברור ונורא מובן, ואז מגלים, רגע, התכוונת פה לגבול עם כזה וכזה, או התכוונת על האלפה הזאת והזאת, ואז מחדדים את הבחינה, ולפי זה עושים בחינה שהיא יותר טובה ויותר איכותית. זו דוגמה לשאלה, כמו שאמרתי, את זה הראתי לכם כבר, ודיברנו על זה. עכשיו השלב הבא, זה בעצם, יש לי דאטה, 300 ומשהו איש, שעשו בחינה. ואני רוצה לדעת, בעזרת מודלים סטטיסטיים, אני תכף מסיים את זה, השקף האחרון, אני מבטיחה. מה מנבא לי הצלחה במבחן הזה? אז אני די מתפרסת פה על הכל, אני לוקחת את הציונים שלהם בקורס קדם, אני לוקחת את הממוצע המצטבר שלהם, באופן כללי, בלימודים שלהם עד עכשיו. אני לוקחת דאטה מהמודל שלהם, כמה הם השתתפו בקורס הקודם, הם כן היו, הם לא היו, לפני תחילת סמסטר, באמצע סמסטר, רק לפני המבחן. ובעצם השלב הבא זה לאסוף את כל הדאטה הזה מכל המקומות השונים, כי זה די כאב ראש, ולנסות למצוא מה מסביר. אז אין לי תשובות בשבילכם, unfortunately, אולי שנה הבאה יהיו לי, בכנס הבא. וזהו, תודה. טוב, אז בסוג של המשך לזה, אנחנו נשמע עכשיו על שאלה נוספת של הטכנולוגיה והערך המוסף שלה מתהליכי למידה שאנחנו אמורים לשאול את עצמנו לאורך כל חיינו המקצועיים, אני מקווה, ועל זה נשמע בהקשר של מערכת מקוונת לתרגול והערכה של נושאים במתמטיקה, בהקשר של תלמידים וסטודנטים, שמשתלבת בתהליך הלמידה בשלבים שונים, גם כחלק מלימוד, גם כחלק מתרגול וגם כמבחן. ויספר לנו עליה דוקטור פיליפ סלובוצקי, נכון? כן. פיליפ דוקטור לפיזיקה במכון ויצמן, עוסק בהוראת פיזיקה ומתמטיקה בבתי ספר ובאקדמיה, מחבר ספרי לימוד וגם מייסד חברת הלומדה שעליה אנחנו נשמע עכשיו במצגת, נכון? כן, בבקשה. קודם כל שאלה שלי פשוטה, האם יש כאן מישהו שעוסק במתמטיקה או פיזיקה? אם לא, אז זה בסדר. אם לא, זה בסדר, כלומר אז אני... למזל חלו. אז אני אקצר. יש שם גם מתמטיקאים. לא, את אמנואל אני מכיר בהחלט, אבל הוא כבר מכיר את הנושא שלנו, אני הדגמתי לו את זה לפני איזה כמה שנים. אוקיי, אז אני אדבר בקצרה, פשוט אתם תעבירו את זה להבא למרצים שלכם בפיזיקה, במתמטיקה. מה, זה רץ בעצמו? טוב, טוב, מצוין. anyway, חברה שלי נקראת הלומדה, אני ועוד כמה חבר'ה, אנחנו השגנו אותה ב-88, כלומר כבר 35 שנה, ואנחנו עוסקים רק בשני תחומים, מתמטיקה ופיזיקה, ומה שלבסוף, 35 שנה, הרבה מאוד דברים אנחנו פיתחנו בכל מיני תחומים,
גם הדגמות והדמיות וסרטונים ותוכנות אינטראקטיביות, שמעתם גיאוגברה, אז יש לנו את זה ויש הכל. אבל לבסוף אנחנו הגענו לבעיה הכי אקוטית, הכי כואבת למורים, ואני עצמי לימדתי הרבה פעמים מתמטיקה, פיזיקה במוסדות, גם בבית ספר, גם במכללות, גם באוניברסיטה, אני יודע, לכולם אותה בעיה משותפת, שזה נקרא עבודות להגשה. בבית ספר זה בדיקות שיעורי בית, באוניברסיטאות, מכללות, עבודות להגשה, מי יבדוק את זה? ואיך בודקים את זה, וכולם יודעים שלא בודקים את זה, שבמקרה טוב עושים וי, אבל גם וי הזה על מה? על עבודה אחת שכולם מעתיקים אותה. אז לכן זה לא שווה כלום, ולמידה ללא תרגול, נגיד ללא מטלות תרגול במתמטיקה או בפיזיקה, זה חצי מהעבודה עשינו. אז אנחנו עשינו את העבודות להגשה. וכדי לעשות אותם זה דבר, מסתבר שזה דבר קשה, כי לנסח תוכנות ככה, לנסח מטלות שהן יהיו, קודם כל שיהיו שונות לכולם, שלא יהיה אפשר להעתיק, שאפשר יהיה לבדוק, הבדיקה שתהיה אוטומטית, שהיא תכסה את כל התחומים, אז לוקח א', הרבה מאוד זמן בפיתוח דברים כאלה, רק תכנים. כי יש להבדיל בין פיתוח תוכן, שזה נגיד בוורד אפשר לכתוב, אבל כל אחד יודע שלכתוב דבר הכי פשוט בוורד, לכתוב חצי עמוד זה שעתיים. אם זה. ובנוסף לזה, שזה ישתלב בתוכנה שהיא מאוד משוכללת מבחינת מתמטיקה. אז אנחנו עשינו את כל זה, עשינו עורך, מטלות כאלה, עורך תרגילים שמאפשר כתיבת המטלות חדשות ללא ידע בתכנות. שמעתם גברת אמרה מטכניון שבמוק צריך תכנת, ואצלם תמיד באמת יש תכנת שמועסק במשרה מלאה, גם במוסדות אחרים. אצלנו כדי לפתח דברים באותה רמה, אם לא יותר גבוהה, אבל אותה רמה לפחות כמו שם, המורה יכול, שלא יודע כלום בתכנות. ואנחנו השקענו בפיתוח האורך כזה הרבה, מאמץ, והצלחנו. ההוכחה אני מביא אותה כאן בקצרה, בעזרת האורך שלנו וקצת ידע, אנחנו פיתחנו קורס, שני קורסים אני מציג כאן, זה רץ בעצמו, אבל זה בסדר, אתם קולטים. קורס באינפי, שזה חדווה משוכללת, קורס שנתי, זה קורס חובה לכולם, לכל המוסדות, מכללות ואוניברסיטאות. פיתחנו קורס כזה, 25 שיעורים, all together, משהו כמו 250-300 תרגילים, מטלה שבועית, חובה, ומכסה את כל הקורס אחרי הרצאה, שהיא לא משנה איך המרצה מעביר אותה אונליין או בכיתה, יש תרגול שהוא שעתיים, שהוא בעצם מבוסס על התרגילים שלנו. עכשיו היה כאן, יש לנו לימוד תרגול מבחן, זה לא רק הערכה, זה בהחלט שתיים של כל תרגיל הוא בא ומלווה בלימוד מאוד מפורט. הנה כאן רואים שיש גם הסברים לכל שאלה, יש תרגול מאוד מקיף, מכסה את הכל. בנוסף, פיתחנו קורס שזה נקרא תוכניות לימוד מתמטיקה לחטיבת ביניים זין חטט, משהו אני אישית העברתי אותו במכללה באורות בסמסטר אחד, משהו כמו 450 תרגילים שהם מכסים את כל הקורס, ותלמידים עשו, וסמכו, וידעו, ומה שהכי מחמם אותנו זה א', התאמה טובה מאוד של המבחן סופי, שהמבחן הוא רגיל, כי אנחנו אמורים להיות בכל זאת אובייקטיביים עד כמה שניתן, מבחן רגיל, הציוני המבחנים היו מאוד מתואמים לציוני המטלות, וה...
ההקלה ענקית למורה, למרצה שמעביר דבר כזה, כי יש לנו כבר קורסים כמעט בכל מקצוע במתמטיקה לבית ספרי, ולכל המרצועות חובה במתמטיקה לאוניברסיטאות. באוניברסיטת אריאל משתמשים בקורסים שלנו כחובה, כחובה בשנתיים הראשונות במתמטיקה, כבר 15 שנה. יש לנו קורסים אינפי, חדווה, סטטיסטיקה, אלגברה ליניארית, משוואות דיפרנציאליות, גם קורסים בפיזיקה יש לנו, ובנוסף לזה, מי שצריך לפתח או להוסיף דברים חדשים, אין לנו שום בעיה ללמד אותו, להעביר להם את אותו אורך התרגילים שיש לנו, וביחד איתנו בנפרד להשלים את העבודה וליהנות מזה. תודה רבה. שלוש דקות אנחנו חייבים לך. אם יש שאלות, זהו, האמת שאמרנו שנעשה סיבוב שאלות בסוף, אבל אולי נעשה את זה בהקשר כבר של ההצגה עצמה, או לא המונים. אז אולי אני אשאל אותך שאלה עכשיו. הייתה לי. שאלה, אז אפשר לסמוך על ה... כאילו אי אפשר לסמוך על הציונים של הקורסים הקודמים? הציון עצמו... יש לו כל מיני רכיבים. כשאתה מסתכל על ציון סופי בקורס, זה יש לך חוק. בדרך כלל, מה שאני ראיתי, ובטכנן, אני לא רוצה להגיד על... וגם, לא ראיתי את כל הציונים בכל הקורסים, אז קח אותי בעירבון מוגבל. אבל זה בדרך כלל מורכב מציון בחינה. ויש לך מועד א', ויש לך מועד ב'. וזה מורכב משיעורי בית, שחלק זה גיליונות, שהגיש לא הגיש. יש לך ציון מגן. יש לך לפעמים איזה בוחן אמצע. והרכיבים האלה, לא תמיד יש בין הציון הסופי לבין הרכיבים האלה קורלציה, אוקיי? לפעמים מישהו... לא אוקיי, סליחה. ברגע זה לא אוקיי. אוקיי. או שמוסד קובע איך הוא קובע את הציון הזה, האם אפשר לסמוך אליו ללימודים הבאים או לא. היא לא. קצת לא מסתדר לי את זה. זה לא עניין של לסמוך או לא, זה עניין של א', איך אתה מגדיר הצלחה ואיך אתה מגדיר ציון למידה. ציון בלבד. להצליח בקורס וללמוד משהו בצורה משמעותית זה אופטימלית חופף. לפעמים זה לא חופף. לא היו לך סיטואציות שהיית, אתה כזה, אוקיי, אנשים שלומדים כמו בבינג' מהר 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 לפני המבחן, במבחן אני אקיא הכל ואז אני אשכח מזה? זה, אתה לא נתחל סליחה, לך? במבחן, במבחן. כמו שאת אמרת, יש הרבה מרכיבים, הרבה מרכיבים, הציון הוא מורכב מהכל, ואם לומדים בתוך סמסטר והמרצה נותן ציון... ואם לומדים בתוך סמסטר, כשיש לך סטודנט שיש לו 7 קורסים, כן. נורא כבדים, כל הסמסטר, הם מתעדפים את העבודה שלהם, לא בהכל הם מושקעים. לא משקיע, ש... לא מקבל ציון. לא משקיע, מגיש שיעורי בית איכשהו. אז אין לו ציון. מגיש שיעורי בית, יש ציון אז מגן, אז יהיה לו ציון, 60. מגיעים למבחן, במבחן מוציאים 60, המגן מעלה את זה ל-70 ומשהו. אני רוצה להוסיף משהו בעניין הזה, שיש את העניין של למידה למבחן. זאת אומרת, זה שמישהו עבר את המבחן, אתה יוצא בתוך הנחה שהוא לא עבר, אבל אנחנו אומרים שמישהו עבר את המבחן והצליח בו, זה לא אומר שהלמידה הייתה משמעותית, והוא זוכר את זה בסמסטר. גם חצי שנה אחר כך. אז אני מצטער, עכשיו אני משתמש בשלוש דקות שלי, כאילו שאלתם אותי. הציון בקורסים, גם אצלי וגם שמלמדים לפי השיטה הזאת באוניברסיטה באריאל. מאוד פשוט. מבחן 80, עבודות להגשה 20. העבודות האלה שבועיות, על כל עבודה בשבוע הוא מקבל ציון. ואז זה משוכלל, הוא עובד כל השנה, כל השנה, ואז הציון הוא אמיתי. מעולה. וככה אמור להיות, גם בשיטה אחרת שילמדו, שילמדו שיבדקו ידנית. אבל אין דבר כזה ללמוד, ללמוד למבחן, ללמוד למבחן. זה לא אותו דבר, אבל כמו מקצועות אחרים, זה יפתור את ה... מתמטיקה ופיזיקה זה לא אותו דבר. לא, מתמטיקה ופיזיקה זה אחרת. באווירה אופטימית זו, אנחנו נדבר על דבר הבא. תודה רבה. טוב, המצגת הבאה שלנו עוסקת בשונות ואיך מתמודדים איתה. ובמקרה הזה אנחנו מדברים על שונות. לא, זה רץ כזה כמו בסקוטי. לא, צריך לסגור, אני רוצה... אסקייפ, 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 אסקייפ. שלוש פעמים אסקייפ. בדיוק, תודה. חיים שם. שונות במקרה הזה אנחנו מדברים על שונות תרבותית, שונות בקישורי למידה ובנגישות טכנולוגית. מי שתספר לנו על פתרון יצירתי ומספרן שמתבסס על
אוריינות ויזואלית היא ליאת. דוקטור ליאת ליאן, שש כפיים, מומחית לעיצוב למידה דיגיטלי והובלת חדשנות חינוכית, חוקרת ומרצה בכירה במכללת לוינסקי לחינוך, וראש ההתמחות חדשנות ועיצוב למידה דיגיטלית באקדמיה במכון מופת. גוד לק. עכשיו זי. אוקיי, טוב. אז אני רוצה להעביר לכם בדקות הקרובות לא את כל המחקר שבוצע. זה מחקר שבוצע והסתיים, ואנחנו כותבים את המאמר, טלי ואני, דוקטור טלי טרסטר מהמכללה האקדמית קריית אונו, שנמצאת כעת בחו"ל. אז אני מציגה פה לבד, ואני רוצה להעביר לכם, ברשותכם, יותר את הלך הרוח של המחקר, ואולי גם כמה רעיונות מדליקים שלדעתי יכולים לתרום באופן פרקטי למרצים שמלמדים בכיתות רב-תרבותיות. יש כאלה פה אנשים שמלמדים בכיתות רב-תרבותיות? אז אוקיי, אז אם אתם מלמדים בכיתות רב-תרבותיות, אז אתם יודעים שללמד בכיתה רב-תרבותית זה אתגר לא קטן. אבל את האתגר הזה, עם קצת תכנון ויצירתיות, אפשר להפוך גם להזדמנות. למה זה אתגר כל כך מורכב? משום שבכיתות שהיו במחקר הזה, שאגב, הכילו בין 50 ל-100 משתתפים, כיתות רב-תרבותיות, היו פערי שפה מאוד מאוד גדולים. זאת אומרת, הסטודנטים למדו בשפת הוראה שאינה שפת האם שלהם, כמעט כולם. היו דתות שונות, גילים מגוונים, מצעירים מאוד, אתם יודעים, אפילו בנות ובנים בני 18, למול אנשים מאוד מבוגרים. מנעד רחב של כישורי למידה, אוריינות דיגיטלית ברמות שונות, וכן, גם פערים של נגישות לטכנולוגיה. עכשיו, מה שקרה בקורונה, כמובן שכל הדברים האלה גם הועצמו מאוד והפכו למשהו כמעט שנתן תחושה של משימה בלתי אפשרית. אז גם הלמידה מרחוק, גם תקופת הקורונה, גם כיתות גדולות, ואני רוצה להציג בפניכם שלושה אתגרים ושלושה, נקרא להם בשפה פשוטה, פתרונות, אבל בעצם אלו תבניות עיצוב, design patterns, שאפשר להשתמש בהם כדי לצלוח במידה כזו או אחרת את האתגר הזה. אז השאלה הראשונה זה כיצד מגייסים את כלל הלומדים בקבוצה למעורבות אישית ופעילה. עכשיו, זאת שאלה שכולנו שואלים אותה כל הזמן, נכון? זאת לא שאלה כזאת חדשנית. גם בקבוצות של 15 סטודנטים הומוגניות, אנחנו שואלים את השאלה הזאת. אבל מה קורה בקבוצות, ואנחנו יודעים שמיעוטים חוששים להתבטא בפומבי בגלל חוסר ביטחון ובגלל דלות של שפה ואוצר מילים, אז השאלה הזאת היא שאלה שהיא חשובה שבעתיים וצריך למצוא לה איזשהו מענה. אז אנחנו מצאנו בעצם, אחד הפתרונות שמצאנו זה תבנית עיצוב, design patterns. אני לא אכנס למה זו תבנית עיצוב, אני רק אגיד ככה בגדול בגדול שזה דפוס פעולה, כן, שהוא מאוד מאוד מפורט, ואני לא אתן את כל התבנית, אלא רק אני אגיד ככה בקטנה את הפתרון, כמובן שזה משהו הרבה יותר מורכב מזה, אבל הפתרון שמצאנו זה בעצם תערוכה של צילומים עצמיים של הסטודנטים, כאשר הם נתבקשו לתת ייצוג חזותי למושג או לאיזשהו רעיון או לאיזשהו מונח. ואז יצרנו איזושהי תערוכת ענק, כמובן כל צילום סלפי מלווה בהסבר מילולי, שצריך להישען על אוצר מילים שרלוונטי לנושא שניתן להם מראש. הבנתם? אז בעצם בסופו של דבר הם עבדו בקבוצות על אותה תערוכה גדולה ובאמצעות דיאלוג שהם יצרו ביניהם על הייצוגים החזותיים, על הצילומים העצמיים שלהם, כן, סתם לדוגמה, הם היו צריכים לייצג את המונח assessment או evaluation באמצעות צילום סלפי שהם בחרו, הייתה כאן בחירה לעשות את זה איך שהם רוצים, למול למשל לא appreciation, כן? זאת אומרת, הם היו צריכים להבין מה יש במונח הזה, בעברית אין כל כך את אוצר המילים הזה, אבל הם היו צריכים להבין את כל המושגים כדי לדעת איך לייצג את הסלפי בצורה נכונה ולהסביר את זה לחברים שלהם, וכמובן גם להסבר היה מכוון. המכוון כלל גם את אוצר המילים שנדרש, וגם למשל קריטריונים כמו הטקסט
תומך בתמונה. בסדר? זה גם איזשהו קריטריון להערכה, כן? ‫תגידי לשאול, באיזה הקשר כל זה היה? ‫קורסים, זה קורסים אקדמיים ‫שנלמדו באקדמיה. ‫כל הקורסים שאנחנו חקרנו ‫היו קורסים בתחום החינוך והחברה, אוקיי? ‫זה לא קורסים, לא התנסינו במתמטיקה, ‫אבל אתם מוזמנים לעשות. ‫לא, סתם לא הבנתי מה ההקשר. ‫כן. ‫אתגר נוסף ששאלנו את עצמנו, ‫אתם יודעים שמיומנויות של חקר ‫זה משהו שלוקח הרבה שנים ‫לרכוש אותן בצורה שיטתית ‫ובצורה הדרגתית, ‫וכמובן לא בקורס אחד. ‫אז מגיעים אליכם סטודנטים, ‫ועכשיו הם צריכים לבצע ‫איזושהי פעילות חקר, ‫והם הרבה פעמים חסרים ‫את המיומנויות האלה, ‫ואנחנו יודעים שכשסטודנטים חסרים ‫או יש להם איזשהו חסך ‫במיומנויות של חקר, ‫אז יש להם גם איזשהו חסם, ‫והחסם הזה פוגע אנושות ‫במוטיבציה שלהם. אגב, מה שמביא לעוד כל מיני תופעות של חוסר ישועה אקדמית וכולי שאנחנו נתקלים בהם. אז מה אנחנו ביקשנו לעשות כאן? איך אנחנו בעצם ניצור איזשהו מרחב שיאפשר להם ללמוד ולרכוש מיומנויות של חקר, מבלי ליצור עומס קוגניטיבי, במקרה הזה גם עומס טקסטואלי. ובעצם השתמשנו במרחב פיזיטלי, שזה מרחב פיזי שהוא וירטואלי במדיה דיגיטלית. ובמקרה הספציפי הזה, זה הדיזיין פאטרן, אני אראה לכם איך זה נראה בכניסה למרחב. אתם לא תמצאו את זה בטינגלינק, אני יכולה להגיד לכם שבטינגלינק ובדומיו, ג'ניאל וחוש שעושים תמונות 360 וזה, זה עבודה הרבה יותר קלה ממה שאני עשיתי פה, שזה הכל מעוצב בפאורפוינט. עבודה נוראית, אל תעשו את זה, אבל בעצם פה אתם רואים חדר כניסה לבניין, כשבתוך הבניין הזה בעצם יש קומות, יש חדרים, וכל חדר יש לו פונקציונלית את התפקוד שלו. אז, וזה אחד הדברים שחשוב לשים לב, שכל מרחב פיזיטלי שבוחרים צריך לתמוך בפונקציה הלימודית שנדרשת. לדוגמה, אם אני אעשה את זה בשפה יותר פשוטה, למשל, אם רוצים עכשיו ללמד את הסטודנטים או לבקש מהם קבלת החלטות בנושא מסוים, אז אנחנו נבחר חדר ישיבות. אוקיי? אז החדר צריך להתאים לפונקציה החשיבתית. אז במקרה הספציפי הזה נבחר באמת מרחב פיזיטלי. וכמו שראיתם, יש כאן, זה עוד תמונה ראיתם קודם, של ספרייה, בתוך הספרייה יש מקורות. ומה שמיוחד במרחב כזה, כן, זה לא סתם מרחב פיזיטלי, כל המקורות כאן וכל הדברים שזה, הם נפתחים קודם כל לפי דרישה, בגלל זה מפחית העומס הטקסטואלי והקוגניטיבי. דבר שני, כל הלמידה מחולקת לצ'אנקים קטנים, למנות קטנות, בצורה הדרגתית, והמינונים הם מאוד ספציפיים ומסודרים או לפי שלבים או לפי כישורים שאנחנו רוצים. ואם סטודנט למשל לא צריך משהו, אז הוא לא חייב לפתוח אותו. אוקיי? אז עצם החלוקה הזאת של ההדרגתיות והמנות הקטנות, היא ישר מכניסה את הלומדים למקום פחות מתוח, פחות בסטרס מלראות הרמות של טקסט. אז זה התבנית השנייה. והאתגר השלישי שאני אדגים לפניכם היום זה בעצם איך לקחת מודל תיאורטי, כמעט בכל קורס, בטח בקורסים בהומניסטיקה ורבי מלל וזה, יש מודלים, גם מתמטיקה מדברת יותר על מודלים מהסוג הזה. למשל, זה סוג מודל שהם היו צריכים ללמוד בקורס שעסק בפיתוח זהות עצמית ועל מה יושב הנרטיב האישי שלהם, כן? זה דוגמה למודל שהם היו צריכים ללמוד. שתי לקוחות. יש כאן את מה? שתי לקוחות. והנה, יש כאן את המודל שמדבר על זהות, מה משפיע על הזהות, מה הגורמים החיצוניים והפסיכולוגיים וזה, ושלושה מעגלי הקשר של פיתוח הנרטיב והסיפור האישי שלי, ואמרנו איך אנחנו נלמד אותם את הדבר הזה. זה מורכב לדבר לסטודנטים בשפה שהיא לא שפת האם שלהם ולהתחיל להסביר להם דבר כזה. אז אמרנו מה נעשה, פיתחנו איזשהו רעיון שנקרא תבנית עיצוב, שמבוססת על מאגר צילומים אישי כבסיס נתונים, כתשתית ללימוד של המודל. ומה שהסטודנטים בעצם היו צריכים לעשות היה קודם כל לפרק את המודל למרכיבה, והייתה הקנייה קצרה של המודל לפני הכל, כן? הסבר מאוד מאוד פשוט וקצר, ואחר כך הם היו צריכים להיכנס ולקחת מהטלפון האישי שלהם בצוותים, כאן צוותים קטנים, כן? של שניים עד שלושה לומדים, מהטלפון שלהם תמונות שמייצגות את הפריטים, את הרכיבים הספציפיים שבתוך המודל. אז אחר כך הם היו צריכים להסביר
נניח, אחת לשנייה, כן, למה הייצוגים ממחישים את המרכיבים של המודל, מה שהם בחרו מתוך הטלפון שלהם, ובסופו של דבר, לעשות איזשהו תכלול. אז יש כאן תהליך חשיבתי של פירוק אנליטית, אחר כך יש כאן תהליך של דיאלוג, של קירוב התוכן לעולם של הלומד, בצורה רלוונטית שמדברת אליו, ואחר כך הרכבה מחדש של כל התכנים למודל. ואז יש כאן איזשהו סיכוי, כן, שהם הבינו את המודל, הם תפסו אותו בצורה שהיא רלוונטית ומתוך העולם שלהם. כן, אז שקופית אחרונה, אז מה שאני רוצה להגיד בעצם זה שייצוגים חזותיים, שהם מעולמם של הסטודנטים, והם קרובים אליהם, ובאמצעותם הם מספרים חוויה אישית, סיפור אישי שלהם לסטודנטים, בקבוצות גדולות, בקורס מקוון, שאינם דוברים את שפת ההוראה, הוא קריטי להשתמש בו, גם לנצל אותו לטובת הלמידה, וגם להשתמש כדי לייצג באמצעותו דברים שהם למדו, הוא חשוב. ואני רוצה להגיד שהסטודנטים האלה, גם בגלל שנוצרה איזושהי חוויית הצלחה, הדימוי העצמי שלהם משתפר, וגם תחושת המסוגלות שלהם, וזה הרים אותם למקומות אחרים, זאת אומרת, אתם מבינים שהיו כאן מטרות בקורס הזה שהן מעבר למטרות של רכישת ידע. מטרות גם של תחושה, של חיבור, של שייכות, של רכישת אוצר מילים ושפה, וכמובן תחושת הצלחה. כאן אתם רואים תמונה בז'אנר שנקרא אומנות צללים, והז'אנר הזה בעצם יש פה הרמה של גרוטאות שאין בה משמעות לאף אחד, בדיוק כמו התמונות בטלפון שיש להן משמעות בעיקר עבורנו, אבל בהטלת אור מכיוון מסוים רואים צל שיש לו משמעות. ואני חושבת שזה מייצג בדיוק את כל הדברים האלה שעשינו באמצעות הדמויות העיצוב החזותיות. תודה. שאלה מהקהל. כן. האם זה מתאים לכל קורס, או שרק לקורסים מסוימים שאיכשהו אפשר לחבר בין הפרויקט הזה לבין... לפי דעתי, אני לא הייתי אומרת כל קורס, קודם כל צריך לבדוק אם זה מתאים לכל קורס, אבל אני חושבת שאפשר להשתמש בזה, בדברים האלה, באמת למגוון יחסית רחב של קורסים, במיוחד כאלה שהם יותר מילוליים, כן? וכמובן בקבוצות קטנות, וגם פנים על פנים. אני עשיתי את זה פנים על פנים בקבוצה קטנה שהיא יחסית הומוגנית, וכולם אגב היו אפילו דוברי השפה, זאת אומרת, לקחתי את זה לכל מיני שימושים אחרים בוורסיות כאלה ואחרות, וזה עבד מעולה. זה פשוט יצר תחושה אחרת, יותר סדנאית. יש לך דוגמה למודל? אז זה המודל שהראיתי, זו הייתה הדוגמה. המודל של פיתוח זהות, אבל כמובן היו עוד מודלים. זה מודל של גבריאלה ספקטור מרזל, איך אנחנו מייצרים נרטיב של עצמנו, של הסיפור של החיים שלנו בכל מיני הקשרים. אז נגיד, הם בחרו כאן תמונה שמייצג את ההקשר המיידי של הזהות, את ההקשר של מיקרו, הקשר מקרו של החברה בכללותה, הם ממש בחרו מהטלפון ועשו איזה קולאז' מהטלפון שלהם, והיו צריכים להסביר למישהי מהקבוצה מה המשמעות של זה. תודה רבה. תודה רבה לכם. ועכשיו אנחנו הולכים לשמוע על חדרי בריחה. נכון. שלי אישית תמיד מזכירים סרטי אימה, אבל הפעם אנחנו הולכים לשמוע על חדרי בריחה שבהם מתקיימים תהליכי חשיבה ופתרון בעיות מורכבות, בשיתוף פעולה חווייתי. ויעל הולכת לשתף אותנו קצת במאחורי הקלעים של איך מפתחים מוצר חינוכי כזה. יעל היא מומחית לגיימיפיקציה ושילוב משחקים בחינוך, מנהלת פרויקטים דיגיטליים ומפתחת משחקים וחדרי בריחה מקוונים, וגם מרצה בפקולטה לחינוך בסמינר הקיבוץ. נכון. אז היי, אז כמו שציינת, שמי יעל, אני מרצה בפקולטה לחינוך בסמינר הקיבוצים, והתחום שלי זה פיתוח משחקים בכלל, והתמחות במשחקים דיגיטליים בפרט, ומאז הקורונה שמתי יותר דגש על חדרי בריחה דיגיטליים. מה שאני רוצה להראות לכם פה זה בעצם קורס שהוא סמינריון מעשי שאני לימדתי בשנה, ממש הסתיים, בסמינר הקיבוצים, בתוכנית לתואר שני טכנולוגיה וחינוך. שהקורס הזה בעצם, זה מה שאני הולכת לדבר עליו היום, אבל הקורס הזה בעצם מיועד עבור
מורות בפועל, מורים, מורות בפועל, שלומדים לתואר שני טכנולוגיה בחינוך, והמטרה היא ליצור חדר בריחה דיגיטלי. הנה, דוקטור בטי שרייבר, שהיא ראש התוכנית בדיוק נכנסת. והרעיון הוא לתת כלים למרצים, סליחה, לסטודנטים כמורים, בכל מה שקשור בפיתוח יחידת לימוד מבוססת משחק. אז אני אכנס פה לכמה דוגמאות, אבל אני רוצה להגיד שבגלל שיש פה הרבה דוגמאות, וגם נמצאת איתנו ענת, שהיא סטודנטית בוגרת של התוכנית, ואני אראה אחד התוצרים משחק שלה, יש כמה דוגמאות שאני אשמח אם תוכלו, אם תרצו להיכנס אליהם, אחר כך לא נוכל לראות את הכל עכשיו, אז אני אתן לכם גם QR קוד שתוכלו לסרוק, והכל אפשר לראות, דרך אגב, גם באתר שלי. אז למה זה נראה ככה? אוקיי. רגע, רענון אחד ואז טוב. גם. טוב, אז קודם כל אני... שום דבר לא... זה האינטרנט, אוקיי. אז קודם כל אנחנו... הסתמכתי בקורס הזה, אבל בכלל על מודל שנקרא מודל הכוכב. אז מודל הכוכב מדבר על... זה מודל שמסביר איך לפתח חדרי בריחה. זה... מחקר שהתבסס על תוכנית של רסמוס בנושא של פיתוח חדרי בריחה, וזה מחקר נוסף, מה שאתם רואים פה זה מודל משודרג של שלקח את הנושא של פיתוח משחק בריחה דיגיטלי, תכף אני אגיד כמה מילים על משחק בריחה, אבל מה שאתם רואים פה זה בעצם בפיתוח משחק בריחה אנחנו לוקחים ארבעה מרכיבים עיקריים, אחד סיפור, לכל משחק יש כל משחק וחדר בריחה יש איזשהו סיפור, נרטיב שמלווה את המשחק. יש זרימת משחק. זרימת משחק זה אומר כמה אני בתוך המשחק, כמה הוא מעניין אותי, כמה הוא קשה לי, כמה הוא מאתגר אותי, כמה אני רוצה להמשיך לשחק, כמה פעמים אפשר לשחק את אותו משחק. יש חידות כמובן בחדר בריחה, יש ציוד, והשני המאפיינים האחרונים, למידה ותחקיר הלמידה, קיימים רק בחדר בריחה פדגוגי, לא קיימים בחדרי בריחה. אז למי שלא היה אף פעם בחדר בריחה, אני אגיד, ממש ממש בקצרה, חדר בריחה הוא משחק שבו אנשים נמצאים בתוך איזשהו חדר, הם בדרך כלל נעולים, יש להם איזשהו סיפור למשחק, והם צריכים לצאת מהחדר תוך זמן מסוים, כשיש להם חידות בחדר, כל מיני בעיות שהם אמורים לפתור כדי לצאת מהחדר. בדרך כלל הם אמורים למצוא איזשהו מפתח, או איזשהו קוד שהם יוצאים מתוך. עכשיו, התוכן יכול להיות כל נושא, זה יכול להיות מתמטיקה ופיזיקה, שזה מאוד קל לאנשים להתחבר, כי קוד ומספרים זה משהו שהולך ביחד, אבל זה יכול להיות גם ספרות, זה יכול להיות היסטוריה, זה יכול להיות, אנחנו נראה דוגמה של מוגנות ברשת, ומדעים, זה יכול להיות כל נושא שאני רוצה. הנושא של המשחק במשחק בריחה פדגוגי יכול להיות, כשאני מפתחת יחידת לימוד, יכול להיות משהו שאני רוצה להכניס את התלמידים בהתחלה, ואז זה אומר שזה איזושהי הקנייה. פעם ראשונה הם נתקלים במושגים האלו והם לומדים אותם תוך כדי משחק, אני יכולה גם לעשות את זה בסוף הסמסטר או בסוף הלימודים, ואז אני בעצם משתמשת במשחק כאיזשהו אמצעי לבדוק מה שהם למדו וידעו. אז זה יכול להיות, אני לוקחת את מתמטיקה ופיזיקה, יכול להיות תרגיל שהם חייבים לפתור, והתוצאה או הפתרון של התרגיל יהיה הקוד לעבור הלאה. הם לא יוכלו לעבור אם הם לא יודעים לצורך העניין את מה שלמדתי, את מה שלימדתי אותם. אז המטרה של הקורס הוא קודם כל, והסטודנטים והסטודנטיות בקורס הם מורים בפועל, זאת אומרת שהם באים עם איזשהו תחום תוכן פדגוגי שלהם, וכיוון שזה תואר שני בטכנולוגיות למידה, אז הם גם אמורים להכיר ולומדים תוך כדי התוכנית הרבה טכנולוגיות. אבל הנושא של פיתוח משחק הוא תחום תוכן בפני עצמו. אז יש פה בעצם שלושה מרכיבים מאוד מאוד עיקריים. התחום תוכן הפדגוגי שהם באים איתו, אני קוראת לזה באים מהבית. אני מורה למדעים, אז אני מכירה את התחום הזה. אני גם מורה, אז אני מניחה שהן יודעות את התחום תוכן של הפדגוגיה. והשלב הבא זה לשלב גם חדר בריחה וגם טכנולוגיה שמתאימה לחדרי בריחה. הקורס הוא קורס שנתי, הוא קורס מעשי. סמסטר ראשון אנחנו מתמקדים בעיקר בפיתוח של הרעיון. איזה נושא, ואם זה מתאים לכל נושא, איזה נושא אני לוקחת. איך אני רוצה, או מה המטרות שאני רוצה שהתלמידים ילמדו, מאוד מאוד חשוב להגדיר. החלק הראשון בעצם הוא כמו להכין מערך שיעור רגיל, עוד לפני שאני עוברת למשחק עצמו, לפני שאני מפתחת את המשחק. והרעיון הוא לפתח את כל הרעיון, אבל בשלב התיאורטי, יותר על הנייר, אני כותבת מסכים, כותבת את המסמכים, ובחלק השני, בסמסטר השני, הסטודנטים עובדים, שהעבודה היא בעיקר על המחשב, אבל עובדים בפיתוח.
יש מפגשים שאנחנו נפגשים בסמינר ואנחנו עובדים ביחד בקבוצות, אבל רוב העבודה היא שלהם. הם חוקרים, הם לומדים, הם אמורים לפתור בעיות לבד, הם אמורים לעבוד בצוות, הם גם מחליפים מידע בין הצוותים כשהם צריכים לפתור בעיות שנתקלו בהם סטודנטים אחרים. אוקיי, אז אני רוצה לראות כמה, שניים, שלושה תוצרים, אבל זה אמרתי מבחינת התוצרים. יש לי פה דוגמה. אוקיי, אז מבחינת מסמכים שהם אמורים להגיש בסמסטר הראשון, ואני אומרת להם את זה תמיד, זה לרוב הולך איתם, זה יותר בשבילה מאשר בשבילי. אחד, כותבים איזשהו מסמך של תכנון יחידת אלימות, כמו שאמרתי, סוג של מערך שיעור. הם כותבים על בסיס זה תכנון מסכים ושלבים, ממש כל מסך במשחק, מה יראו, על מה לוחצים, בדומה למרחב הפיזיטלי, הם צריכים לתכנן אותו כל מסך כזה בתוך המשחק שלהם. הם אמורים לכתוב גם מסמך בדיקות, כי אנחנו מתאימים פה את הפיתוח למה שקורה בתעשייה, בעולם פיתוח המשחקים הדיגיטליים. בכל פיתוח של תוכנה, ומי שפיתח תוכנה יודע את זה, יש לי את השלב של ה-QA, אני חייבת לבדוק. אני לא בודקת את זה בעצמי, כי אני יודעת מה עשיתי, ולפעמים אני הולכת על איזשהו קו, יש לי בודק חיצוני, וכדי שהבודק החיצוני ידע מה לבדוק, אני צריכה לכתוב לו מסמך בדיקות. ואני, זאת אומרת, הסטודנטים כותבים את מסמך הבדיקות, ואנחנו עושים בסמסטר השני איזשהו סבב שכל קבוצה מקבלת מסמך בדיקות של קבוצה אחרת, מקבלת את המשחק שלהם, ואמורה לעבור עם המסמך ולבדוק שהכל עובד כמו שתכננתי, ובסוף הם גם צריכים מסמך הנחיות ופתרונות למי שהולך להפעיל את זה. אנחנו מאמינים שזה יוצא מעבר לגבולות שלהם כמורות בכיתה. מה שהם מגישים ועל מה שהם מקבלים בסוף ציון, זה בעצם מה שאתם רואים פה למטה דווקא. הם אמורים להקים אתר אינטרנט, אתר האינטרנט הזה הוא יהודי עבור המשחק שלהם, והמשחק מוטמע בתוך האתר. אז בגלל שיש שתי דקות אני עוברת ישירות לתוצרים, אצל הדוגמאות. יש הרבה מיומנויות שהם לומדים מעבר לזה, אני אראה את האתר של ענת שנמצאת איתנו כאן. זה משחק בנושא סיכום עצמות השלד במדעים. ואפרופו רב תרבותיות, היו לי שתי סטודנטיות נוספות, היו סטודנטיות שהן דוברות ערבית, והוחלט שהן יפתחו את המשחק פעמיים, פעם אחת בעברית ופעם אחת בערבית. זה ממש לא רק לתרגם, יש פה עניין של תרבות ושפה ומילים שונות ותפיסות שונות, מאוד מאוד לא פשוט. אני אשמח שתיכנסו לזה אחר כך ותשחקו, ואני רוצה להראות לכם עוד דבר שהן צריכות לעשות, חלק מהמכוון שלהם, זה לעשות איזשהו סרטון קצר שהוא עוד טיזר למשחק, שאומר מה הולך להיות במשחק, בואו תראו איך זה נראה, והוא מבוסס על מסכים מתוך המשחק, או חלק מתוך סיפור המשחק. אז זה הסרטון של המשחק הזה. כל המסכים הם מתוך המשחק, חדות מתוך המשחק. קשורות לנושא של התחום הפדגוגי. טוב, אז זה היה הסרטון. אני שוב אומרת, מי שרוצה אחר כך, אני גם אתן את הקישור לכל התוצרים של כל הסטודנטים בתואר השני, שזה מאוד מומלץ להיכנס ולשחק, והם חינמים ופתוחים, כאילו זה תוצרי סטודנטים, ואני מאוד ממליצה. רגע, תשארי לשאלה. כן. תודה רבה. אבל יש כמובן הרבה מיומנויות נוספים שהם לומדים, ואני הייתי מספרת את זה, אני אשמח אחר כך יהיה זמן. שאלה? מה הזמן הכי קצר לניסיונך לפתח דבר כזה? אמרת שזה קורס שנתי, אין לי קורס שנתי, אבל תגיד, אני רוצה להתנסות בעבר. אם את כבר באה עם תחום הידע של פיתוח משחקים, וזה מה שאני אומרת, זה תחום ידע שצריך ללמוד, צריך ללמוד איך לפתח משחק, איך לשאול, איך לא לשאול שאלה אלא לחוט חידה, מה ההבדל בין שאלה לחידה וכל ההתנסויות האלה. אני לא חושבת שאפשר לעשות משחק
טוב בפחות משלושה חודשים, כשיש צוות שעובד על זה. כי יש גם עיצוב מסכים, עיצוב אחידות, ומוזיקה, וסאונד, וסרטון. לא צריך סמסטר. סמסטר זה המינימום לדעתי שצריך, אבל להגיע לתוצרים בחויות כאלו ולעשות למידה שהיא משמעותית, מי זה היה? אני, אין לי ספק, ואני אומרת לסטודנטיות, שנה הבאה, אם היא רוצה לפתח משחק, היא לא צריכה לעשות, לא צריך לעשות שום מבחן בשביל לבדוק שהיא יודעת לפתח, היא יודעת לפתח עוד משחק כזה. אני לא צריכה לעשות לה מבחן. היא עושה, והיא תקבל את ההצעות האלו, והיא תדע לעשות את זה. זה, אני בטוחה בזה. אני מקווה שאני צודקת. אז צודק. אני אשאל גם שאלה. כן. כמה זה אפשרי שהתוכן הוא יהיה גם הסיפור? כי איכשהו תמיד יש את ה... החדר בריחה הוא סוג של המעטפת המוטיבציונית, ואז עוצרים, עושים פאוזה, פותרים את האחידה של התוכן וחוזרים לסיפור שוב. מעולה. כמה אפשר לחבר את זה? אז במקרה הזה, זה אחד מהדברים שאנחנו מאוד מאוד מקפידים עליהם. זאת אומרת שהתוכן יהיה קשור, הנרטיב יהיה קשור למשחק. במקרה הזה, הם בחרו לא סתם את הפירמידות במצרים ואת הסיפור העצמות, כי הסיפור, בסוף צריך להרכיב את השלד ולדעת את השמות של העצמות ואת המבנה של השלד ואיך קוראים לכל אחד מהם. בסיפור עצמו, בפירמידות במצרים, יש, או לפחות לקראת כמה שאני מבינה, היה איזשהו שלד ויש עצמות, זה מתחבר, מתחבר לסיפור. זאת אומרת, אנחנו מאוד מאוד משתדלים שזה יתאים גם לקהל היעד, גם לסיפור. צריך לזכור שיש אצלנו גם גננות, גם מורות ביסודי, גם מורות של החינוך המיוחד וגם מורות בתיכון, וכל אחת בוחרת את הנושא שמתאים לה, אבל זה חייב להתחבר אחרת. מרגישים שאין קשר בין המשחק, וזה לא מדהים. אני חושבת שבלייקמייל זה מאוד ברור. כן, יש לנו גם משחק שנקרא בלייקמייל, שהוא משחק של מוגנות ברשת. המשחק הזה של מוגנות ברשת זה משחק שהמטרה שלו היא לה... זה ממש, מדברים על טביעת אצבע דיגיטלי, ויש פריצה למחשב, וביטקוין, ואיך לשמור עצמה. כל הדברים קשורים מאוד מאוד לסיפור עצמו גם כן, אז... שאלה אחרונה אפשר, משה? את יודעת אם הם חלקם אולי מתכננות גם שהתלמידים שלהם ייצרו משחקים כאלה? כן, יש לי... שהתלמידים, לפחות מורה אחת אמרה לי שהיא רוצה לעשות עם זה עם התלמידים שלה. אני חושבת שאפשר, ואני לפחות עשיתי את זה עם התלמידים שלי הרבה לפני כן, אני בטוחה שאפשר, אבל אחד מהדברים שהם צריכים לעשות, וזה יש פה בגלריה תמונות, הם צריכות להעביר את המשחק עם התלמידים שלהם בכיתה במהלך הסמסטר השני, לקבל משוב, כמו שאתם רואים, התלמידים כתבו פה דברים מדהימים, כי אני לא יודעת אם אתם רואים מה שכתוב, אבל היו ריבים ובסוף הסתדרנו, תעשי יותר פאזלים בחשבון, היה להם פאזל על משולשים, הם היו צריכים להרכיב משולשים, זה ברמה הזאת, זה ממש... אז אני חושבת שכן, אבל צריך, המורים צריכים לדעת להערך לזה. הכל בג'ניאלי? זה במקרה בג'ניאלי, אבל אפשר גם בסינגלינג ועוד תוכנות. תודה רבה. אנחנו חוזרים שוב לעסוק בשונות. והפעם בגישה מעניינת, שסקרנת מאוד לפחות לפי מה שהיה כתוב, שבה... דרך התמודדות עם שונות, כלל הכיתה יכולה להרוויח, ולא רק אותם אלו שנזקקים לסיוע המסוים. ועל זה תספר לנו בטי שרייבר, דוקטור בטי שרייבר, שלא כתבת בי או דבר. לא כתבת בי. אז את תצטרכי להציג את עצמי. טוב, אז אני אדבר על עיצוב אוניברסלי בלמידה ובהוראה, מה שנקרא UDL, Universal Design for Learning. כמו שאמרת, הרי אנחנו, זה ברור לנו שהכיתות שלנו נורא, יש שם שונות נורא גדולה בתוך הכיתה, אני לא צריך להיות ילד עם צרכים מיוחדים כדי להרגיש שאני שונה מהכך, כי באמת השונות היא מאוד מאוד גדולה. והגישה הזאת פותחה על ידי ארגון שנקרא CAST, C-A-S-T. ואני אציג אותה באמת בקצרה, כמו שאתם מבינים, זה קורס שנתי אצלי, אז... כן, יש לי פה QR קוד. יש לי כמה QR קודים, ואם לא אתם יכולים של המצגת, והוא בטח לא מספיק, אז הבאתי לכם QR קודים, של המצגת כולה. יש לי כזה, אוקיי, אז אני, הנה, זה הוויה שלי, אז אני ראש תוכנית לתואר שני בטכנולוגיה וחינוך בסמינר הקיבוצי. אני מחלקת לכם את הקיור קוד. זה עובר לכם. זה עובר אחד טקטקים.
אז אני ראש התוכנית לתואר שלנו בטכנולוגיה וחינוך בסמינר הקיבוצים. יעל מעבירה בתוך התוכנית שלנו מה שהיא סיפרה לכם, סמינריון פרויקטים. יש לנו במקביל 6 סמינריוני פרויקטים, אחד מהם הוא של יעל. ויש לנו 3 נתיבים, נתיב עיצוב ופיתוח למידה, נתיב רובוטים ומבט אל החלל, זה היה, באתי משם הרגע, מהפן הרחבה, מהחלל. והנתיב שאני מובילה, כי זה תחום ההתמחות שלי, זה בנושא של טכנולוגיות או יישומים טכנולוגיים לאנשים עם הפרעות קשב, לקויות למידה וצרכים מיוחדים נוספים. וזה נתיב שאני פיתחתי אצלנו של טכנולוגיות וחינוך מיוחד. אופה, סליחה. זה האתר שלי, אתם תוכלו גם להיכנס מתוך המצגת. האתר שלי עוסק בנושא של טכנולוגיות לאנשים עם לקויות למידה והפרעות קשב, אתר שעובד כבר כמה שנים. יש לך פוטנציאל לבד לדף הפייסבוק שלי, ואם אתם רוצים לקרוא על גישת UDL, אז בספר שנקרא הארגוני או הסטנדרטי החדש, יש שם פרק על הנושא הזה של UDL שכתבתי. ועוד פרק בספר שנקרא Innovative Approach, שבו אנחנו, השותף שלי אמיר בר, שהנה אני פה בבוסטון בכנס של קאסט, פיתחנו איזשהו תרגיל, תרגיל הלגו אנחנו קוראים לזה, כדי להמחיש את מה זה אומר UDL. אז את השקף הזה אני מניחה שכולכם מכירים, וזה ברור שהפיל לא יכול לטפס על העץ וגם לא הדג, ואנחנו כן מבקשים את זה מכל התלמידים בכיתה, תעשו את מה שאתם לא יכולים, כי כולם צריכים לעשות אותו דבר, כי אוי ואבוי, מישהו יעשה משהו אחר, וזאת גישה שעדיין מאוד מאוד רווחת לצערי הרב בכל, בכל, בכל מערכת החינוך. אז מה אומרת גישת UDL? אני באמת רצה על זה, אז העיקרון הראשון נקרא עיקרון של אמצעים מרובים לייצוג, ואני קוראת לו עיקרון הבופה. מה זה אומר? למעשה, נכנס אדם למסעדה, בא ככה לשבת להתרווח וככה מפתז על ההמבורגר שהוא הולך להזמין, ובאה המלצרית הנחמדה ואומרת לה, היום אנחנו מגישים סלט בריאות. מי לא רוצה סלט בריאות? זה נורא בריא, מה פתאום המבורגר? זה לא לעניין. אבל הוא רוצה המבורגר. ומה שקורה לנו בכיתה זה שאנחנו בדרך כלל המורים יודעים מה טוב לתלמידים. אנחנו רוצים להגיש להם סלט בריאות, אבל הילד רוצה המבורגר. אז גישת UDL, העיקרון הראשון כמו שאמרתי, הוא נקרא עיקרון הבופה. אני קוראת לעיקרון הבופה. למעשה אנחנו רוצים להגיש בופה, בופה של דברים, בופה של רעיונות, בופה של אמצעי למידה לתלמידים, והיום יותר מתמיד זה די קל בגלל שהטכנולוגיה מאוד מאוד נגישה. לכל תלמיד כמעט מכיתה מסוימת יש כבר מחשב בכיס. אז מה זה אומר העיקרון הראשון? שאני יכולה להציג את הרעיונות שלי או את המידע שלי בדרכים מגוונות, ויכול להיות קריאה, ואני עובדת גם, מלמד איך עובדים תוכנות הקראה בעברית, ללא תשלום, היום אפשר לעבוד עם תוכנות הקראה בעברית ללא תשלום, אז כל מורה יכול למעשה לתת טקסט אחד רגיל, מחשב, אם אין מלא מחשבים בכיתה, לפחות שיהיה מחשב אחד תורן עם תוכנת, שכבר אוזניות בתוכנת הקראה למי שקשה לקרוא, כך שאת הטקסט אפשר לקרוא בכל צורה. שיעור זום מוקלט זה גם אופציה ללמוד, אני מדברת עכשיו אפילו גם על ההשכלה הגבוהה, פודקאסט, אני נותנת להם גם ללמוד חלק מהשיעורים בפודקאסטים, וסרטונים, סרטי וידאו, זאת אומרת, מי אמר שצריך רק מתוך טקסט, או אני יכולה לתת בחירה, בואו תלמדו, איך שבא לכם. אז כן, אז באמצעות, תוכנת הקראה זה היום באמצעות וואנור, מחברת וואנור, אנחנו יכולים היום להשתמש בתוכנת הקראה. ופה זו דוגמה לשיעור שאני עשיתי, שיעור אסינכרוני מלא, בגישת UDL, למעשה מה עשיתי? אמרתי, אוקיי, יש לך משימות עוגן שאותם חייבים לעשות, וגם הם לא תמיד רק עם טקסטים מילוליים, אלא מגוונים, אבל בין לבין יש לכם בחירה של כמה משימות, ותבחרו איזה משימות אתם רוצים לעשות, או איזה משימות מעניין אתכם לעשות. זאת אומרת, גם בקורס אסינכרוני, אני יכולה להשתמש בגישה. העיקרון השני נקרא עיקרון אמצעים מרובים לפעולה והיבטאות. זאת אומרת, אם העיקרון הראשון זה איך אני כמורה מלמדת את חומר בצורה מגוונת, נותנת אפשרויות שונות ללמידה, העיקרון השני זה איך שהם מגישים לי את התוצרים שלהם. זאת אומרת, זה לא רק לכתוב את התשובה לשאלה, או לא רק לכתוב סיכום,
סיכום, אלא אני יכולה לאפשר להם אמצעים שונים להתבטאות. ופה באמת, היום שוב, כמו שאמרתי, יש לנו מחשב בכל כיס, אפשר לתת להם ליצור פוסטר דיגיטלי, אפשר ליצור אנימציות, אפשר לצייר, וזה באמת תלוי בתחום ובמטרות, אבל בהחלט אין רק דרך אחת להביע ידע. ואם אנחנו חושבים על אותו ילד שיושב בכיתה עם דיסלקציה, שמתקשה לקרוא, או אותה תלמידה שמתקשה לחשב חישובים, או, ועוד, אנחנו בהחלט יכולים לומר, אוקיי, אפשר להגיש את אותו תוצר, את הידע שלכם, בדרכים שונות, לא רק לכתוב אם יש לך שגיאות כתיב. אתה יכול גם להקליק, אתה יכול גם לצייר את זה, או לעשות איזשהו אתר מיוחד שמביע את הידע שלך. אנחנו אוהבים להשתמש, אני אוהבת להשתמש באתר וייזרמי, גם השתמשתי בזה בתקופת הקורונה לא מעט עם הסטודנטים שלי, כי זה אתר שבאמת מאפשר המון אפשרויות לפעילויות, וגם אני יכולה לכתוב וגם להקליט, וגם הסטודנטית או הסטודנט יכולים להביע את הידע שלהם גם בכתיבה וגם בהקראה, גם בהקלטה ועוד. יש שם עוד הרבה משימות מאוד מאוד מגוונות, ושוב, ב-QR code אתם יכולים להיכנס ללינקים ולראות על מה מדובר. זה ה-Wiser.me. העיקרון השלישי של ה-UDL, וזה העיקרון האחרון, לאפשר השתתפות ומעורבות, engagement. אין את המילה הזאת בעברית, אז אני ככה תרגמתי את זה. למעשה, עצם העובדה, קודם כל, שנותנים לי בחירה, אני כבר מעורב יותר. מישהו הסתכל עליי, מישהו הבין שיש לי יכולות שונות, ונתן לי את האפשרות לבטא את הידע שלי. אז זה דבר ראשון. כמובן שגם אנחנו יכולים לאפשר להם ללמוד לבד או ללמוד בזוגות, ללמוד בקבוצות קטנות, אנחנו יכולים לשנע אותם כל הזמן מצורה אחת לשנייה. אז העיקרון הזה הוא עיקרון שמוביל גם בתוך ה-UDL. אני, לסיום אני אראה לכם סרטון קצרצר, אני לא אראה את כולו, אבל רק ככה סרטון שסטודנטיות הכינו. ב-QR code יש לכם גישה גם לערוץ יוטיוב שפתחנו, שהסטודנטים למעשה מראים את התוצרים שלהם שם, במגוון של אוכלוסיות, גם אוכלוסיות עם צרכים מיוחדים וגם אוכלוסיות רגילות ובמגוון תחומי דעת, אז אפשר גם לעשות UDL באקדמיה. תודה. שאלה? אוקיי, אז אנחנו עוברים להצגה האחרונה, אפילו נסיים לדעתי בזמן המקורי. אנחנו הולכים לשמוע עכשיו על פרויקט מיוחד שנקרא המבחר, שמבוסס על גישת המיקרו-למידה, והוא נעשה בהקשר של הכשרת מורים.
זה פרויקט שנועד לטפח אוריינות וקשירויות שנחוצות לאנשי חינוך בכל מיני הקשרים שבהם הם פועלים, ותציג לנו את הפרויקט קרן אטינגר, שמגיעה מהמרכז להוראה חדשנית ומיטבית בלווינסקי וינגייט, וגם את לא כתבת ביו, וחוץ מזה שעבדת בעת הדעת ובספרי הרבה. כן, אדי היה ראש הצוות שלי, וענת הייתה מנחה שלי לתזה, זהו, נראה לי ש... זה עבדתי בסנונית, עבדתי בעת הדעת, זהו, גמרנו נפרוש בסי. זהו, אז אין הרבה זמן ואני יכולה לדבר על זה שעות, אבל בכל מקרה ככה, אנחנו, כשהגעתי ללווינסקי, אנחנו החלטנו שהזמנים והצרכים בעצם מחייבים הצעה של לימידה בדרך אחרת. ורגע, אני פשוט רצה לפה, הנה כן. ובעצם אנחנו סימנו לעצמנו שתי מטרות עיקריות. אז קודם כל, אנחנו מרגישים שכל העולם הזה של לתת מיומנויות דיגיטליות ולהכשיר את המורים לעתיד לכל מיני, להתמודד עם האתגרים של העולם האקדמי, העולם הדיגיטלי, ועם כל הכלים שהם צריכים, אנחנו מרגישים שיש צורך לטפח את הדבר הזה. לא כל המורים בלווינסקי הם כמו ליאת, שבאמת יכולים לטפח את הדבר הזה, ואין מספיק שיעורים יהודיים, או אין מספיק מורים שמסוגלים, מרצים שמסוגלים להעביר את הדברים האלה. ובנוסף, אמרנו שאם אנחנו כבר מפתחים חומרים, אנחנו נשמח לעשות את זה בצורה שהיא בעצם חושפת את הלומדים למתודולוגיה חדשנית, ללמידה בסביבת מיקרו-למידה, שבעצם שאני מדברת על מיקרו-למידה, ואני לא צריכה הרבה להתעמק בדבר הזה לקהל כאן, ומדובר בדברים שהם ביחידות לימוד שהן קצרות, שהן מאוד מעשיות ופרקטיות, מוקדות במטרה לימודית מאוד ספציפית. אנחנו מאוד מאוד הקפדנו שהלמידה תהיה למידה שהיא הרבה אינטראקציה, שלמידה תהיה אקטיבית, וגם הקפדנו מאוד על כל העיצוב הלמידה, גם מרמת התוכן, כמובן שכל התוכן פה מתוקף מבחינה אקדמית ויש לנו ליווי אקדמי, אבל גם הנושא של עיצוב מבחינה חזותית, שהתכנים יהיו באמת ברמת עיצוב גבוהה. הסטודנטים שלנו היום לא רוצים לראות עוד פעם את המצגות שמיוצרות בצורה לא מקצועית. ולכן לצורך העניין הזה יש לנו בצוות שלי שאני מנהלת, אני לא יודעת, רצתי על זה, אבל אני מנהלת את יחידת החדשנות והלמידה הדיגיטלית בלווינסקי וינגייט. ואנחנו, לא רק שיש לנו טכנופדגוגיות שמומחות לתחום, אנחנו גם מי שמפתחת הדרכה, ויש לנו מעצבת בוגרת בצלאל, וגם אני מגיעה עם קצת ניסיון מהתחום, אז לכן אנחנו יצאנו לתהליך הזה. רגע. אוקיי. אז לפני שאני בדיוק הולכת להראות לכם מה ואיך זה נראה, אני בכל אופן רוצה להראות שבעצם כל החומרים שאנחנו מפתחים זה על בסיס תיאורטי חזק ואיתן, מסמך המיומנויות הבוגר של 2030, וה-European Framework for Digital Competences, וכל העולם הזה אנחנו משתדלים לתת לו מענה, לפחות להתחיל לתת לו מענה בפרויקט שאנחנו עושים. ערוצי התוכן, במה אנחנו עוסקים בגדול? רוצים להכשיר אותם להיות אזרחים דיגיטליים בעולם הגלובלי, לעזור לסטודנטים, לפתח מיומנויות שהם זקוקים להם בצורה, בתהליך הלמידה שלהם, גם לעתידם כמורים, וגם איך לייצר באמת תוצרים דיגיטליים באיכות ובצורה, באיכות גם של ייצור וכמובן גם בתוכן. אז ששת היחידות הראשונות שאנחנו פיתחנו השנה, עסקו במגוון של הנושאים שאנחנו דיברנו עליהם, על תכנון ועיצוב מצגות אפקטיביות, היכרות עם תופעת הבריונות ברשת, וזה ראיתי גם אצלך היה דבר כזה, יצירתיות בחינוך, פייק ניוז, סיירים דיגיטליים, היכרות עם גוגל מיי מפס, ופרשנות בנושא של עקרונות לתקשורת ושיח מיטבי. אלו היו שש יחידות שאנחנו פיתחנו, אנחנו כבר כרגע נמצאים בהמשך הפיתוח, זה היה שלב א', זה היה פיילוט. כרגע אנחנו מפתחים בשלבי פיתוח מתקדמים של מנועי חיפוש,
על פערים דיגיטליים, על, כבר כרגע ברח לי, לא עשיתי, לא היה לי זמן להכין על זה גם שיקופית, אבל בכל מקרה... אני רק הספסתי שאמרת, סליחה שאני כזאת, הקהל יעד של זה, זה המרצים? זה סטודנטים, זה סטודנטים. לאיזה, כולם? אז אני תכף אגיע לזה עוד שנייה. איפה השיקופית? אני אגיע לזה, בעצם אני אסביר את זה עכשיו. בעצם אנחנו התחלנו בפיילוט מאוד קטן, אני חושבת שבהמשך יש שיקופיות על המודלים של ההטמעה. עשינו פיילוט עם 100 סטודנטים, ושנה הבאה זה הולך להיכנס לכל שנה א', או בעצם כמעט לכל שנה א', חוץ מכמה תוכניות נפרדות, והם יעשו את זה כנקודת זכות אחת, שהיא נעשית בבחירה. גם אני לא אמרתי את זה, לא הדגשתי את זה מספיק, אבל יש להם 6 יחידות שהשנה הם היו צריכים לבחור 4 יחידות מתוכן. שנה הבאה אנחנו הולכים ומרחיבים את המבחר, ואז יהיה להם בחירה בין נושאים שונים, אבל כל אחד בעצם בוחר לפי העניין שלו, והם צוברים מיקרו נקודות בשביל להגיע לנקודת זכות אחת. אז הנה, יש לכם כמה שיקופיות בשביל שידגימו לכם איך זה נראה. אז כאן יש לנו את היחידה על הסיירים דיגיטליים, שעוסקת בעצם בפעילות במסגרת של גוגל מיימאפס. כאן יש לכם שיקופיות מתוך יחידה בנושא של מצגות אפקטיביות, ששם אנחנו לא רק נותנים כלים מעשיים, אבל באמת נותנים כלים יותר תיאורטיים. אתם רואים את העיסוק בקידוד כפול למשל לצורך העניין, עומס קוגניטיבי, גם הסברים על דרך נכונה לעצב דברים בסגנון הזה. יש פה כמובן המון אינטראקציה, אתם רואים פה שאלה שיש כאן. והעיצוב ברמת עיצוב מאוד גבוהה. כאן יש לנו יחידה על פייק ניוז, יש לנו מצד אחד אינטראקציות, מצד שני אתם רואים את השיקופית שבאמת מכוונת את התלמידים או את הלומדים למאמרים אקדמיים בנושא. כן, הנה, הגעתי לזה. אז הפיילוט שהיה לנו היה, בעצם התבצע בשני מודלים שונים. המודל הראשון והמרכזי הוא למידה עצמית, שכמו שאמרתי, היה להם בחירה מתוך המבחר הגדול. מכיוון שזה היה פיילוט, אז כל סטודנט גם עשה יחידות של רפלקציה ומשוב שאנחנו לקחנו אותו, ושזה עזר לנו בעצם לפתח את השלב הבא. אבל גם עשינו התנסות בשילוב של קורס, כשאנחנו בחרנו מתוך המבחר שכבר פיתחנו, בחרנו 3 יחידות ויצרנו 3 מודולות, בכל מודולה הייתה למידה עצמית של היחידה, הייתה גם הרצאה שהבאנו של מומחה מבחוץ בנושא, ואחר כך היה יישום בתחום של החינוך. זהו, אז עכשיו מה שאני הולכת לעשות, וזה לא כל כך עבד לי קודם, אז אני אצטרך לעשות את זה בדרך של פרטאץ', הנה. אז בגלל שאנחנו נמצאים פה באמת בסוף היום, לא רציתי עוד להלאות לכם, זה מלווה מחקר, יש המון נתונים וסטטיסטיקות, אבל ידעתי שאתם כבר עייפים, אז אני הבאתי מצגת שבעצם מסכמת את העניין. Thank you.
טוב, אז אני רק רוצה להשלים משפט אחד אחרון בהקשר הזה, שהקורס הזה היה קורס אסינכרוני, הוא בעצם היה בלי מרצה, הוא היה עם ליווי טכנופדגוגי שלנו, של הצוות שלי, כקורס אסינכרוני שהוא קצת בודד ואין מישהו שבעצם מלווה את התלמידים, את הלומדים בצורה קרובה, אני כבר מסיימת. זה בעצם הקורסים האלה זוכים בדרך כלל למשובי ההוראה הגרועים ביותר. בעצם הסטודנטים לא אוהבים קורסים כאלה. הקורס הזה זכה בתשואות ובשמחה כל כך גדולה, גם כי לקחו אותם ברצינות והצבנו את הדברים גם מבחינת תוכן ונראות בצורה גבוהה. גם בגלל שעסקנו בנושאים שמאוד רלוונטיים והם הרגישו שהם מחפשים את ההתייחסות לנושאים האלה, ובזכות זה קיבלנו כרטיס ירוק בשביל להתקדם לשלב הבא ובאמת להגיע עכשיו למאות של סטודנטים, וזה תהליך שאנחנו כל הזמן מפתחים אותו ואנחנו מאוד מאוד גאים בתוצאה. אז זהו, אז אם יש לכם שאלות. רציתי לשאול, קודם כל זה מקסים, שקראה ממש באמת מושפל ומתוכלל ועם חשיבה. אני שואלת אם היחידות, הסטודנטים או הסטודנטים אמורים לעבור את היחידות האלה בנוסף למה שהם מקבלים בקורסים, כי אני מאמינה שיש קורסי טכנולוגיה או אוריינות דיגיטלית גם בשנתון א', לא? אז אצלנו אין קורסים ייחודיים לטכנולוגיה, אולי ליאת גם יכולה לשנות, להוסיף או לתקן אותי, אבל כמה שאנחנו יודעים, הטכנולוגיה היא בעצם אמורה להיות משולבת בתוך התוכניות השונות, אבל קורס אחד שנותן זוויות שונות, התמודדות שונה עם הסוגיה הזאת, אין. וזה באמת מסוג הקורסים שככל שמנסים לצמצם את ההכשרת מורים, זה בדרך כלל מהראשונים שיוצאים. אז אצלנו אין קורס ספציפי כזה, ומצאנו את הדרך לעשות את זה בצורה כזו. היופי שבדבר הזה, שיש לו באמת המון המון דרכים שאפשר להטמיע את זה, אפשר לקחת גם יחידה אחת ולהכניס אותו לתוך קורס קיים. אפשר ללמד אותו, כמו שהראיתי את שתי המודלים האלה שהצגתי, ואפשר גם, וגם בעתיד יהיה הרבה יותר, וגם זה יכול להיות משהו שסטודנט יכול לחזור ולדגום ממנו וללמוד, וואלה, אני רוצה לעשות משהו בגוגל מיימפס, אני זוכרת שהייתה שם איזו יחידה, אני אחזור לזה, וזה ממש יכול ליצור איזשהו דאטאבייס שאפשר להשתמש בו בעתיד. אז זהו, בהקשר לזה, זה יושב כקורס אחד בתוך מניח המודל, וכל מי שעבר אותו יכול להיכנס ולצרוך את התוכן הזה כשהוא אפילו שנה בית, ומעניין אותי משהו? אז שזה... באופן עקרוני כן, אנחנו בעצם, החלום שלי לעשות איזשהו אתר, שאפשר יהיה להיכנס לשם עם דשבורד, וכל הדברים היפים עם המלצות לתכנים, עם עדכונים והכל. בשלב זה הסטודנטים שלנו כולם נמצאים במודל, ולכן אנחנו יצרנו במודל סביבה מאוד יפה, עם סקין יפה, שהצבנו אותו יפה, ולמודל יש את היתרונות שלו, הוא גם שולח את הציונים והכל. אז כרגע אנחנו נמצאים במודל, ואני מקווה שזה יהיה פתוח לכולם. זה עוד דברים שאנחנו כל הזמן לומדים ומשפרים. אנחנו סיימנו פיילוט בהצלחה, ועוד יהיו הרבה דברים ללמוד לעתיד גם. אבל אני מקווה שכן, שיהיה פתוח בעצם כאיזו ספרייה של מידע שיכולו להשתמש פה בעתיד. תודה רבה, ותודה רבה לכולכם, הייתם קהל נפלא.